האחרונה שאנחנו מבקשים מהשם יזבח שיעיר לנו את האור של החנוכה. זה ממילא נשפע עלינו האור של חנוכה. כל יום ויום שאדם מתקרב להשם יתברך ומניח תפילין, הוא היה צריך גם לעשות שחיינו וקימנו וגיענו הזמן הזה. על ידי שאנחנו מודים ב8 ימים של חנוכה, זה משפיע עלינו אמונה וביטחון והודעה על כל ימות השנה. הנס של חנוכה משפיע בכל שנה ושנה. בכוח הימים האלו אנחנו זוכים להתגבר על יצרנו, להתגבר על הרע שבקרבנו, ולהיזכח את עצמנו ולזכות להתקרב על ידי אותם הימים, להתקרבות להשם יזבח יותר מאשר ימים אחרים. חנוכה זה זמן שאדם צריך להאיר את הכבוד להשם יזבח בכל מקום שהוא. פרסום מניסה, שאני מפרסם את הניסים ואת הנפלואס שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בימים ההם בזמן הזה. וזה מצוות נר חנוכה. אני מגלה שהניסים והנפלואס עד היום הזה, אני מגלה את האור השם יזברך ביתר שאת וביתר עוז. אני מגלה שמלוא יכול אורץ כבודו, שמלוא יכול אורץ כבודו, ושהשם יזברך רואה אותנו ומשגיח עלינו ומגלה את רחמיו וחסדיו אלינו בדור הזה, בימים ההם בזמן הזה. כזה הערה, כזה תיקון, מה הולך כאן? אף מצווה לא רואים את זה. זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. מזה אנחנו צריכים להדליק את הנר חנוכה, שזה נר התורה, זה נר מצווה ותורה אור. דבר ראשון להעיר בבית. דבר ראשון אני צריך לתקן את הבית שלי. נר משבתו, הוא והאישה, להאיר את האור האמונה, להאיר את האור שבשכל שבכל דובר, להאיר דבר ראשון בבית. הרע של הרחוב, הוא יודע שבבית הזה יש אור הצדיק, יודע שבבית הזה יש אור האמת, הוא יודע שבבית הזה יש אור התורה, הוא מפחד כבר לגשת. תדע לך, אתה חושב שבבית קפה פלוני ואלמוני שם השכינה לא נמצא? מלוא יכול אורץ כבודו. תדע לך שהשכינה יורדת אפילו למטה מהסורר. השכינה נמצאת אפילו במקום שאתה חושב שהשכינה לא נמצאת. תדע לך שהשכינה נמצאת. תדע לך מה יציל אותך, הנר חנוכה. הנר הקטן הזה, תדליק שם הנר, תתחיל לבקש, תרים את העיניים שלך להשם יזבח, תגלה ששם מלוא יכול אורץ כבודו. תמשיך עליך השגחה פרטית, תאמין שהשם יתברך גם שם נמצא, וגם שם יש לי תקווה, אפילו שעשיתי מה שעשיתי. נר קטן, תסתכל על הנר הזה, זה הנר שיציל אותך, זה הנר שיעיר לך בעולם הזה ובעולם הבא, כי נר מצווה ותורה אור. הרב כאן מדבר על התורה הראשונה, ראינו הרב אומר כאן שאיש ישראל צריך להסתכל בשכל שבכל דובו, לקשר את עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר להתקרב להשם יזבח על ידי עושה הדבר. כי השכל הוא אור גדול, מאיר לו בכל דרוכו, כמו שכוסף חוכמה סודום תאיר פונו, וזה בחינת ינקב, יעקב זכה לבכורו וכו' מה שהרב אומר. הרב אומר שזה בחינת חטא, ויש אחריכם בחינת נון, זה מלכוס. והרב אחריכם מדבר שמי שאינו מקשר את עצמו לשכל ולחוכמה שיש בזה, זה בחינת סייסור שביא זה את הבכורו. אחריכם הרב אומר, מקשר את זה לבחינת, זה בחינת יצר טוב ויצר אורה. יצר טוב זה נקרא מסכן וחוכם, סמלכוס עניה ודלו,
והרב כאן ממשיך הלאה, מבחינת ואני אבדלס למגרם כלום, רק מה שמקבלת מהחוכמה. הרב אומר שצריך ללמוד תורה בכוח, יש על זה לבד גם צריך לדבר הרבה, אבל עכשיו שאנחנו סמוך לימי החנוכה, ורבינו נקדים איזו הקדמה ידוע, הרב תמיד אחז, ובכללות החסידים, בכל החסידים, יודעים, החונה למצווה, ארזו שזה אפילו יותר מהמצווה. החונה שאדם מכין את עצמו לקראת המצווה, זה יותר מה שהמצווה. במידה מסוימת, החונה בברסלב, החונה למצווה, אז ודאי, בכל מיני מקומות, יש מושג שהחונה למצווה, שאדם מכין את עצמו, יושב, דבר ראשון, לומדים את ההלכות של החג, לומדים את ההלכות, זה הכנה, אדם למשל רוצה להכין את עצמו לתפילה, דבר ראשון צריך ללמוד את ההלכות תפילה, אדם רוצה להכין את עצמו לחנוכה, צריך דבר ראשון לדעת איך מדליקים נרות חנוכה, באיזה מקום, איך ומה, באיזה זמן, זה הדבר הראשון שצריך, זה החונה למצווה. אבל יש החונה שאנחנו מכינים את עצמנו לחונה למצווה, שזה החונה נקרא החונה, וזה יסוד גדול בברסלב, החונה שאנחנו מבקשים מהשם יתברך שיאיר לנו את האור של החנוכה, שיאיר לנו את האור של חנוכה, שנזכה לקיים את המצוות של חנוכה, ועל ידי שאנחנו מקיימים את המצוות של חנוכה, זה ממילא נשפע עלינו האור של חנוכה. אבל ודאי שיש חילוקים בכל אחד, כמה הכנה שעושה למצווה, ואיזה הכנה עושה למצווה, וכמה תפילות והגיעות שהוא עשה לקראת המצווה. אם חז"ל אומרים לנו לפום צער אגרא, כמה שהאדם מצטער על המצווה, זה הוא מקבל את השכר של המצווה. אז ודאי שכמו שאדם מצטער על המצווה, כמה שהוא התייגע, אז ככה זה השכר שלו. ככה אותו הדבר, לזכות לאור של המצווה, שהאור המצווה הזה תאיר לי, ויביא אותי, ויקרב אותי להשם יתברך. ודאי שצריך הרבה יגיעה, והרבה עבודה, והרבה הכנה לזה. וההכנה, הדבר הראשון, כמו שכאן התורה הזאת, זה תורה יסודית, בחסידות ברסלב, שעל ידי התורה נתקבלים התפילות. ודאי ההכנה של דבר, שאדם רוצה למשל ללמוד, אז דבר ראשון שלומד את ההלכות, לומד את המסכתא, של אותו דבר, זה גורם שיהיה לו כלי קיבול לקבל את השפע. לקבל את השפע. וזה הכלי קיבול הזה, זה נותן לו, שיהיה לו כלי לקבל את האור של חנוכה. שלומד, אותו דבר, אומר לקוטי תפילס, מבקש על זה, מתפלל על זה, זה גורם כלי לקבל את השפע. אבל יש עוד דבר, במידה מסוימת, שזה נקרא הכנה למצווה. חוץ מהעניין שאדם לומד את העניינים של החג, וזה נותן לו הרבה התעוררות, אם אדם מכין את עצמו למשל בברסלב, לומד את התורות של חנוכה, יש תורה י"ד, יש תורה בחלק שני, בייס וזין, זה בכללות, לומד לקוטי הלוכס, אומר לקוטי תפילס, ודאי שזה הכנה. אבל יש הכנה נפשית, שאדם מבקש הרבה ביזבוידדס, מבקש על הימים הקדושים האלה בפרט, שיש לו, לומד גם את הספרים של רבינו, ויש לו הבנה ולומד את הלקוטי הלוכס, וגם הבנה מה זה חנוכה, והוא כוסף לזה, ומתייגע להגיע לאור של חנוכה. אז האור של חנוכה לא רק משפיע עליו בחנוכה עצמו, זה משפיע עליו על כל השנה כולה. וזה אנחנו רואים שאנחנו עושים, מגיע חנוכה, הדבר הראשון
מדליקים את הנרות חנוכה ואנחנו עושים ברכה שחיינו וקימונו וגיונו לזמן הזה. מה זה? אם אנחנו עושים ברוכה בשם המלכוס, סימן שזה הדבר שאנחנו צריכים לדעת, להשריש בתוכנו, שחיינו וקימונו וגיונו לזמן הזה. צריך לעשות ברכה מיוחדת, הודעה מיוחדת לזה שזכינו להגיע לימים הקדושים האלה, ועל זה אנחנו עושים שחיינו וקימונו וגיונו לזמן הזה, שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לימים האלה. למעשה, האדם היה צריך לדעת, למעשה, כל יום ויום שאדם מתקרב להשם יתברך ומניח תפילין, הוא היה צריך גם לעשות שחיינו וקימונו וגיונו לזמן הזה. כל יום ויום שאדם מקיים מצווה, כל יום שאדם מתפלל 3 תפילות, גם היה צריך לעשות שחיינו וקימונו. למה אנחנו לא עושים? אז ברבינו בחי, אולי כבר הזכר, אני לא זוכר, אז הוא אומר שלכל היו צריכים לעשות על כל מצווה ומצווה שחיינו, שקימנו וגיענו לזמן הזה, שזוכים לקיים את המצווה. רק היות ואנחנו מקיימים, ואנחנו עלולים לקיים כמצוות אנשים מלומדה, בלי התעוררות, בלי רצונות, בלי שיעיר לנו, ואנחנו לא מרגישים שאנחנו ניגשים לקיים את המצווה, שהמצווה הזאת מאירה לנו ומכניסה לנו התעוררות וברן וחיות חדשה, שאנחנו יכולים לברך על זה שחיינו וקימנו וגיענו לזמן הזה. והיות ואנחנו לא מרגישים איזו התחדשות מסוימת, אז קשה לנו לברך. אבל מצד עצמנו אדם צריך להכין את עצמו כל יום ויום שהוא מקיים את המצוות, להרגיש שחיינו וקימנו וגיענו לזמן הזה, כל מצווה ומצווה עוד זכייה, וזה מה שרבינו מלמד אותנו, שצריך להחיות את עצמו בנקודות טובות, עוד נקודה טובה, עוד התקרבות להשם, עוד איזו התקרבות להשם. זה העבודה הכללית. הרב כאן מביא שאדם צריך להסתכל בשכל שבכל דבר, שהשכל הזה יקרב אותו לעבודת השם. אחד הדברים, מה זה נקרא להסתכל בשכל שבכל דבר? מה נקרא בשכל שבכל דבר? יש הרבה אופנים, דיברנו אימונה, דיברנו תפילה, הרבה דברים דיברנו. יש עניין של להסתכל בשכל שבכל דבר, זה יומק הגורים. מה זה נקרא יומק הגורים? הגמור אומרת על שבועות, רבי יוסף אמר, אילה ואוי יוימה, כמה רבי יוסף יקה בשוקה. מה פשט? אילה ואוי יוימה, אם לא אותו יום, אילה ואוי יוימה, אם לא יום שקבלת התורה, כמה רבי יוסף יקה בשוקה. מה פשט? מה גורם שאנחנו נזכה לקבלת התורה? חג השבועות. אותו הדבר, אדם צריך לדעת, כמו שחג השבועות זה גורם לקבלת התורה, ובצד זה שאנחנו יודעים, בכל יום, אשר אנוכי מצווך היום, חז"ל אומרים לנו, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. כל יום צריך להרגיש, בן אדם צריך להרגיש את המצוות, כאילו שהוא מקיים את המצווה מחדש. כל יום אדם צריך לדעת, כאילו שהוא מקיים עכשיו את התורה ומצוות, כאילו היום ניתנה בסיני. ובכל זאת אנחנו יודעים שהוא יום כתו יום מוסיף שבועות, מוסיף לנו לכל השנה התחזקות וקבלת התורה, שזה נותן לנו התחזקות לכל השנה. ראש השונה למשל גם כן, דנים את בן אדם, למעשה מי שלומד את הגמורה בראש השונה רואה שיש כזה בחינות שבכל יום אדם נידון, יש עוד אפילו דעה לרגעים תבחננו, כל רגע ורגע אדם נידון. אבל בכל זאת, ראש השנה זה צורה כללית שדנים את בן אדם. אנחנו צריכים לדעת, מגיע חנוכה, עכשיו, בצורה כללית, החיזוק של חנוכה, זה צריך לעצם החנוכה, זה נקרא להסתכל בשכל שבכל דבר, שעכשיו בימי החנוכה, אנחנו צריכים לקשר את שכלנו, את מוחנו, את מהותנו, לשבד את כל רמ"ח איברינו ששג ידינו למצוות חנוכה, למושג של חנוכה, לבחינת חנוכה.
כמו ששבועות אנחנו אומרים, הילה ואוריקה גורים, כמו פסח, אנחנו כל מהותנו משנים את כל המציאות שלנו, ואוכלים מצה 7 ימים, ומחזקים את עצמנו ביציאת מצרים, באמונס יציאת מצרים. אותו הדבר אדם צריך לדעת, מגיע חנוכה עכשיו, אז בימים האלה, כמו שרבינו מביא בתורה בייס בחלק שני, ימי חנוכה עם ימי הודעה, וזה שעשוע העולם הבא, כך רבינו מביא בתורה בחלק שני, שזה בחינת ימי הודעה, שנותנים לנו בשנה 8 ימים, שה8 ימים האלה זה ימי הודעה. זה לא פשט הוא 8 ימים ימי הודעה, ב8 ימים האלה אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא, אומר הלל שלם, אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני מדליק את הנרות חנוכה, אני מודה על הניסים, אני מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך עולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. זה לא פשט הוא שרק 8 ימים אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא. הכוח הזה שנותנים לנו 8 ימים, שזה ב8 ימים האלה אנחנו צריכים לקשר את שכלנו, את מהותנו להודות לקדוש ברוך הוא. זה הפשט הוא, על ידי שאנחנו מודים ב8 ימים של חנוכה, זה משפיע עלינו אמונה וביטחון והודעה ושבח והודעה על כל ימות השנה, לא רק 8 ימי חנוכה הזה. כמו שפסח, אני לא נכנס עכשיו להאריך על זה מהזויר ומכל מיני מדורות, כמו שפסח משפיע יציאת מצרים והזיכרון של יציאת מצרים לכל השנה, ככה חנוכה משפיע ימי הודעה וימים של להסתכל ולפתוח את העיניים בניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בימי החנוכה. זה משפיע על כל השנה כולה, וזה לא רק הפשט הוא ימי חנוכה, רק ימי החנוכה בימים האלה חכמי ישראל השפיעו השפעה כזאת, שההשפעה הזאת נמצאת לכל השנה. כמו כל שבת ושבת, השבת משפיע לכל ימות השבוע, זה בחינה זמנית. החגים משפיעים לכל השנה, כמו שיש יום כיפור, רבינו אומר לפי קדושת יום הכיפורים זוכים לקדושת חנוכה, כמו שיום הכיפורים זה יום סליחה ומחילה של יום הכיפורים, זה משפיע על כל השנה, ככה חנוכה משפיע על כל השנה. זה ההקדמה הראשונה מה שצריך לדעת. ובמידה מסוימת שאנחנו לומדים עכשיו, כאן מדברים על היסודות של תורה ראשונה, שהרב אומר שהאיש הישראלי צריך להסתכל בשכל שבכל דבר ולקשר את עצמו לשכל שבכל דבר. אז אחד הדברים שידוע, מה זה נקרא להסתכל בשכל שבכל דבר ולקשר את עצמו לשכל שבכל דבר, אז אנשים היו מסבירים, למשל מגיע שבת, תקשר את עצמך עכשיו לקדושת שבת, תחשוב על שבת, תחשוב על המעלה של שבת, כמו שחז"ל אומרים, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת תשמע. תחזק את עצמך באמונה ששבת משפיע על כל 6 ימי על כל 6 ימי החול. אז על ידי שהשבת משפיע על כל 6 ימי החול, אז תנצל את השבת יותר טוב. אותו הדבר שאנחנו מדברים עכשיו, להסתכל בשכל שבכל דבר. מה זה נקרא עכשיו להסתכל בשכל של כל דבר? עכשיו הימים האלה שיש לנו עוד שבוע עד הימים הקדושים האלה שזה נקרא חנוכה, בימים האלה אנחנו צריכים לראות לעשות הכנה לחנוכה. ההכנה כבר הזכרנו, או ללמוד או משהו, אבל כל אחד מבין שרוצים להדליק נרות חנוכה, הדבר הראשון צריך חנוכיה, מנורה. דבר השני, דבר ראשון או השני, אני לא יודע, צריך שמן או נרות או פתילה. את הדברים האלה אדם צריך להכין. מי שטרח, כמו שאומרים, כמו ששבת, מי שטרח בערב שבת יאכל שבת, אותו הדבר אדם צריך לדעת, צריך להכין חנוכה. כמו שאנחנו מכינים שמן, ככה אנחנו צריכים, השמן אנחנו מכינים. שמן זה מסמל על החוכמה, שמן זית זך, שמן מרמז על הזיכרון, שמן מרמז על הזיכרון. מה זה שמן? זה מה שרבינו כאן אומר, להסתכל בשכל שבכל דבר, להסתכל בחוכמה שיש בכל דבר. מה זה? זה נקודת האמת שיש בחנוכה.
כל יום ויום יש נקודת האמת שלו. מה זה נקודת האמת? כל יום ויום מאיר לבן אדם הנקודת האמת. וכל יום אדם צריך לקשר את עצמו לפי הנקודת האמת ששייך לאותו יום. מה זה? ניקח דוגמה. אני לא נכנס עכשיו על פי קבולה שכל יום יש בחינה נפרדת. אבל ניקח דוגמה. נקודת האמת שביום שישי, כל ערב שבת, מאיר נקודת האמת אחרת מה שביום ראשון. נקודת האמת שבשבת מאירה אחרת מה שביום שלישי. למה? מה זה נקרא נקודת האמת? שאני יודע שהיום זה ערב שבת, אז מה האמת אומר לי? היום זה ערב שבת, אני צריך ללכת למקווה בערב שבת, לטבול את עצמי לקראת שבת, זה נקודת האמת. אני צריך להכין את עצמי, לקנות מצרכים, לכבוד שבת, החנויות סגורות, זה נקודת האמת. ומילא הדינים שלי, הדעת שלי והשכל שלי ביום שישי זה אחרת מה שיום ראשון. יום ראשון זה יום אחר. יום ראשון אני צריך לקחת את השכל מה שקניתי בשבת, להשאיר לי את ההתעוררות ואת כל המהות מה שקניתי בשבת, שזה ישפיע עליי ל-16 ימי המעשה. אבל למשל, מה זה נקודת האמת בשביל שבת? נקודת האמת של שבת שאני יודע עכשיו שזה שבת, ואסור לי בלמתת מלאכות, אסור לי בתולדות, אני צריך לשמור את עצמי בשבת, לא לעבור, לא לגוע במוקצה, לא להעביר אש בשבת, לשמור את הדינים של שבת. זה נקודת האמת, זה האור האמת מה שמאיר בשבת, שזה התורה הקדושה, זה האור של שמירת שבת מאיר בשבת. אותו דבר, האור האמס שמאיר בימי החנוכה, זה שבח מרידו אל הקדוש ברוך הוא, זה הדלוקס נר חנוכה. אבל מה מונח בהדלוקס נר חנוכה? מה מונח? אימונה וביטוחן ושאנחנו נזכרים בניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בימים ההם בזמן הזה. אז ההקדמה הראשונה מה שצריך לדעת, שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה תניסים בגולוי בימים ההם בזמן הזה, שזה היה בזמן בית שני, אנחנו צריכים לדעת שבכל דור ודור האור הזה, מה שהאיר בזמן שבית שני שהיו מתייוונים וחס ושלום היה להשכיחם תורסךו ולהעביר מחוק רצונךו, ואתה ברחמך הרבי ממדת להם בית צרוסום, רבת ישריבום, דנת דינום, נקמת יסתכמוסם, כמו שאנחנו אומרים בעל הניסים. כל הדברים האלה נעשים בכל שנה ושנה בימים ההם בזמן הזה. זה הקדמה הראשונה שזה צריך לדעת, כמו שאומרים לפני, כמו שאומרים שלומדים ליקוטי מרן, עוד לפני הליקוטי מרן, זה האמונה הפשוטה הזאתי, שצריך לדעת שכל חג וחג שיש לעם ישראל, זה לא הפשט, הוא היה פעם אחת נס חנוכה. הנס של חנוכה משפיע בכל שנה ושנה, שזה כמו שאז הקדוש ברוך הוא חס עלינו והציל אותנו מכל אסונים ונתן לנו את החג והציל אותנו ונעשה לנו ניסים ונפלאות והתגברנו על אויבינו. ככה צריך לדעת שבזכות בכוח הימים האלו אנחנו זוכים להתגבר על יצרנו, להתגבר על הרע שבקרבנו ולזכח את עצמנו ולזכות להתקרב על ידי אותם הימים להתקרבות להשם יזבח יותר מה שימים אחרים. כל חג וחג יש בו סגולה וכוח מה שאין בחג אחר. פסח זה בחינה מסוימת אחר, חנוכה זה משהו אחר. חנוכה זה לא שבועות, שבועות זה לא חנוכה. וודאי שחנוכה זה גם כמו שבועות ושבועות זה כמו חנוכה. יש נקודות מסוימות שזה שווה, אבל בכל חג וחג מתגלה האור של השם יזבח. וזה מה שרבינו מביא בתורה י"ד, שהרב מדבר מה זה במידה מסוימת, מה זה חנוכה. חנוכה יש לשון שמה שרבינו מדבר
שחנוכה זה זמן שאדם צריך להאיר את הכבוד השם יזבח בכל מקום שהוא. להאיר את הכבוד השם יזבח בכל מקום שהוא. איך אני מאיר את כבוד השם יזבח בכל מקום שהוא? וזה הרב מתחיל את התורה שי"ד, להמשיך את העולם, להמשיך שולם בעולם, צריך להעלות את הכבוד השם יזבח לשורשו, ועיינו לעירה, כמו שכתוב לעירס השם מרניך בו. ואחרי כן הרב אומר איך זוכים להעלות את הכבוד השם יזבח לשורשו על ידי תורס חסד. מה זה שייך אלינו? אנחנו צריכים לגלות את כבוד השם יזבח. אז יש שתי מושגים של לגלות את הכבוד השם יזבח. יש לגלות את הכבוד השם יזבח שאני מגלה לכל העולם כולו, שאני מגלה לכל העולם ואני מפרסם שיש מלוא כל האורץ כבודו, ויש שאני מגלה את כבוד השם יזבח לי, לעצמי, לרמ"ח איבריי ושס"ה גידיי, ואני והעם שבייסי, ואני וכל האנשים הסובבים לי, אני מגלה את כבוד השם יזבח. וזה במצוות נר חנוכה. נר חנוכה, אין לנו מצוות, בכל המצוות מצווה שאנחנו אומרים פרסום הניסה, שאנחנו צריכים לפרסם את הנס. שום מצווה, אדם מניח תפילין, אז כתוב באמת וראו כל עמי אורץ אשר השם נקרא אליך ויראו ממך, שיראו את התפילין שלך אז יפחדו ממך. אבל אין, לא כתוב בשום מקום שאדם צריך ללכת לרחוב ולהראות שאני מניח תפילין. אין בשום מקום שאדם צריך להראות שאני יושב ולומד תורה. לא כתוב, אדרבה, אם הצנועים חוכמה, אדם צריך להצניע את המעשים הטובים שלו. אבל דבר אחד יש לנו, מצווה אחד בתורה יש לנו, אולי קצת בפורים, גם יש את הנקודה ממידה מסוימת, מצווה אחד שזה נקרא פרסום הניסה. פרסום הניסה, שאני מפרסם את הניסים ואת הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בימים ההם בזמן הזה. וזה מצוות נר חנוכה. הפרסום הניסה, מה שאני מפרסם, וזה איך אני מפרסם את הפרסום הניסה, שאני לוקח נר ואני מדליק את זה סמוך לרשות הרבים, ואני מדליק את זה למטה מ10, סמוך לרשות הרבים, אני מגלה וצאת הכוכבים, בשקיעה וצאת הכוכבים, לא משנה, זה היינו אח. מה זה נקרא? אני מגלה עכשיו שאת הכבוד השם יתברך אני מגלה, שלא רק היה ניסים ונפלאות לפני 2000 שנה, אני מגלה, או יותר מ2000 שנה, אני מגלה שהניסים והנפלאות עד היום הזה, אני מגלה את האור השם יזברך ביתר שאת וביתר עוז. אני מגלה שמלוא כל האורץ כבודו, שמלוא כל האורץ כבודו, ושהשם יזברך רואה אותנו ומשגיח עלינו ומגלה את רחמיו וחסדיו אלינו בדור הזה, בימים ההם, בזמן הזה. וזה בשתי פעולות אני עושה. עצם הדבר שאני מדליק את הנרות חנוכה, בעצם הדבר, ואפילו באף מצווה לא מוצאים כזה הערה, כזה תיקון, שבן אדם אפילו לא מדליק את המצווה ולא עושה את המצווה, אז יש ברכת הרועה. ברכת הרועה יש בחנוכה. עם אדם מי שיודע הלכות חנוכה, מי שלא יכול לא מדליק נרות חנוכה ולא מדליקים עליו בביתו, אם הוא רואה חנוכיה, אז הוא צריך לעשות ברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה הולך כאן? אף מצווה לא רואים את זה. זה מה שאנחנו מדברים עכשיו. נר חנוכה, כל חג וחג יש בו דבר ותקנת חכמים, ושהתורה גילתה לנו דבר שאין ביום אחר, אין בחג אחר. וזה מה שיש בחנוכה, שאנחנו מפרסמים את הנס, ולא רק סתם מפרסמים את הנס, אנחנו מפרסמים את הנס
לא רק שבן אדם, כל בן אדם, ברוך השם, יש לו בית וילדים, מפרסם כל שבת ושבת, עושה קידוש, מתפלל, וזה נקרא מפרסם את הנס, אומר קדוש קדוש השם צבוקס מלוא כל אורץ כבוידו, אז הוא מפרסם את השם יזברך בכל יום ויום. כאן הפרסום הנס שאדם מפרסם את השם יזברך, זה לא רק סתם מפרסם, הוא עומד ומפרסם את זה לכל העולם כולו. הוא לא יודע למי הוא מפרסם אפילו את הנס, הוא לא יודע במציאות למי הוא מפרסם את הנס. כל בן אדם שעובר ברחוב ורואה את החנוכיה, בזה הוא מפרסם לו את הנס, הוא מפרסם לו את הנס של חנוכה, בזה שהוא מדליק את הנרות חנוכה, והוא מדליק את זה, וכל בן אדם רואה את זה. ומה הוא פרסם? שמלוא יכול לו אורץ כבוידו. זה מה שרבינו מדבר בתורה י"ד בסיכום. בסוף הרב מדבר שם באות י"ב, אולי כדאי שכל אחד יראה את זה אחרי כן בביתו. לפני זה מה אני רוצה להגיע, מה זה נקרא שאדם פרסום מהנס? כמו שאדם מפרסם את הנס, אדם יש לו משהו, מפרסם את זה, הוא רוצה שכולם ילמדו מזה. מה רוצים מאיתנו שנלמד מזה? שנלמד שמלוא יכול אורץ כבוידו. מה זה יעזור לנו? שזה ודאי זה יעזור לנו האמונה והביטחון. מה זה? חנוכה זה פרסום הנס, מה שאין בימים אחרים, זה לפרסם שאנחנו ידוע, אנחנו מדליקים את הנרות חנוכה סמוך לרשוס הרבים. מה זה נקרא מקום רשוס הרבים? רשוס הרבים, כל אחד יודע, השוק וכל הסטרא אחרא מסתובבת ברשוס הרבים, כל הפריצות וכל הגנבות וכל הגזלות וכל התאוות עולם הזה מסתובב ברשוס הרבים. ואני נר אישו ואיסוי, אני צריך להדליק את הנרות אצלי בבית סמוך לרשוס הרבים, שכל אחד, דבר הראשון נר אישו ואיסו, אני מדליק בבית, אני צריך שכל הבית ילמד כי נר מצווה בתורה אור. מה זה הנרות? אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לרויסם בלבד. נר מצווה בתורה אור, אני מגלה ומפרסם את האור התורה, את האור האמס, שזה הנקודות הטובות. נר קטן, נר קטן מצד הדין, נר יישובי, זה כל יום להדליק נר אחד מצד הדין. אנחנו נהגים, מוסיפים, יום השני זה מדרים, מדרים מן המדרים, גם על זה יש לדבר הרבה. אבל מה זה? אני מדליק נר. מה אני מדליק נר? הנר מרמז לי כנר מצווה בתורה אור. תדע לך, אני מדליק את זה סמוך לרשוס הרבים. זה שמן זית זך, זה מסמל החוכמה. כשמן הטוב היורד הזקן הארון, זקן פי מידוי סוף. זה זקן שקנה חוכמה, זה בחינת השמן, שמן משחס קוידש, שזה הכוונה החוכמה. אני צריך להעיר בשמן זית זך פתילה, או נר, לא משנה שעבם, לא משנה איזה, כנר מצווה ותורה אני צריך להעיר. מה אני מעיר בבית? בבית לחיות משפחה, נר יישובי סוי, משפחה צריך לחיות על פי תורה ומצוות, על פי יראת השמיים, על פי שכל שבכל דבר, על פי אור הצדיק, על פי אור האמונה, על פי אור האמת. זה דבר ראשון הבית. אבל זה לא מספיק הבית, כי לפעמים אדם נמצא בבית, אז בסדר, יש יצר אור בבית, במוקם שאין איש תהיה איש. יש דברים בחדר חדורים שאדם צריך שמה להעיר את האור התורה. בלי תורה אפשר לחיות כמו בהמה, חס ושלום. בלי תורה אפשר לחיות ההפך משולחן ערוך. בלי תורה אפשר לחיות בכל תאוות עולם הזה. בזה אנחנו צריכים להדליק את הנר חנוכה, שזה נר התורה, זה נר מצווה ותורה אור. דבר ראשון להעיר בבית. דבר ראשון אני צריך לתקן את הבית שלי. נר איש וביתו, הוא והאישה
להאיר את האור האמונה, להאיר את האור שבשכל שבכל דובר להאיר דבר ראשון בבית. אבל זה לא מועיל רק להאיר בבית, כי אם אני רק יאיר בבית והרחוב כולו, כמו שאומרים, רע והסטרא אחרי והרע משתולל ברחובות, אז בבוקר, אז כמו שבפסוק כתוב בחדור עמנו, שמפחדים שאם חס ושלום מתהלך ברחוב, מתהלך דברים שלא כהוגן, אז מפחדים גם בבית שזה יחדור הביתה. מה אני מדליק, איפה אני מדליק? ככה מסביר רב נוסן, אני מדליק את הנר חנוכה בפתח הבית. מה זה נקרא מבחוץ? מה זה נקרא? כמו שיש מזוזה, שבמזוזה יש שם שין דלת יוד, כתובים על המזוזה. מה זה? כתוב בפרשת כל שדה ייתן לכם רחמים, כל שדה פרעו. מה זה שין דלת יוד? שוימר דלתוס ישראל, זה ראשי תיבס. הקדוש ברוך הוא שומר את דלתות ישראל, שהרע לא ייכנס הביתה. הרע לא ייכנס הביתה. איפה אני מדליק את הנר? בנר בפתח הבית. אומר רב נוסן, לפתח, זה הרב מדבר, לפתח חטאת רובץ. היצר הרע רובץ על כל בן אדם, על הפתח הבית, על הבית בגשמיות של הבית. היצר רוצה להכניס הביתה כל מיני רוחות רעות, כל מיני רוחות מהרחוב, כל מיני דברים של תאוות עולם הזה, של בטלה, של מותרות, של כל מיני ההפך, נקודת האמס. וזה רוצים להחדיר הביתה. ובזה אני צריך לקחת את הנר, שהנר מסמל את החוכמה והשכל שבכל דובו, שזה נקרא נר מצווה ותורה אור. איפה אני שם את זה? מיד בפתח, מבחוץ. שהרע של הרחוב יגיע לפתח, אז יראה את האור התורה, יראה בית שיש בו נר. מה זה נר? מסמל את הנר של התורה, שם כבר הוא לא ייכנס. הוא יודע שבבית הזה יש אור הצדיק, יודע שבבית הזה יש אור האמס, הוא יודע שבבית הזה יש אור התורה, הוא מפחד כבר לגשת, הוא יודע שזה לא המקום שלו. עכשיו זה נקרא לפתח חטאת רובץ. היצר הרע עומד על פתח של כל אחד בבית, מיד שבן אדם יוצא מהבית ומנשק את המזוזה צריך תפילה ובקושי ורחמים גדולים ועצומים, שיוצא לרחוב לא להיכשל בפגם העיניים, לא להיכשל בשוק במעשר מתן, זה נקרא שתכלה רגל מהשוק. יש הרבה להניח על זה, מה שרבינו מביא על זה, זה נקרא למחלוקת. קשה עכשיו להצמצם את עצמנו על כל פרט ופרט, אז זה העניין המחלוקת, זה העניין של השקר, מה שמסתובב ברחוב. וזה אני מדליק סמוך לפתח, שאדם נמצא בניסיון, והנר חנוכה הזה שאני מדליק ב8 ימים, זה משפיע עליי על כל השנה כולו, על כל השנה כולו, שיעיר לי האור האמס, יאיר לי האור של התורה הקדושה, שזה נקרא נר מצווה ותורה אור. זה נקרא דף גמורה, זה נקרא דף ליקוטי מרן, זה נקרא נר מצווה ותורה אור, שזה מאיר. המאור שבתורה מחזיר למותו, המאור שבתורה מאיר לנו בכל מקום איך שנלך. זה נקרא אור צדיקים, מה שהרבי כאן מביא, אור צדיקים כאור נויגה עד נכון היום. זה הנרות, זה השמש, מאיר לבן אדם כמו אור, כמו פרוז'קטור, מאיר לבן אדם בכל מיני ניסיונות מה שיש לבן אדם. וזה אור התורה, מאיר לנו שנדע שבכל דרכיך דאיו, בכל מקום שאתה הולך, שיעיר לך החמימות והאור של הנר הזה שהדלקת בחנוכה, שאתה יוצא מהבית, שהנר הזה ילך איתך כל הדרך שאתה יוצא ברחוב. עכשיו יש עוד דבר, שאני מאיר את האור התורה, אז צריך להיות מבית ומבחוץ.
כמו באורון הקודש, בארון שהיה מונח הספר תורה בבית המקדש, היה מבית ומבחוץ, צריך תויכו כבוירו. מה זה נקרא? התוך והחוץ צריך להיות שווה. אני צריך שיהיה בית של קדושה ותורה, אז אני צריך לדעת שהאור של הבית צריך לנוצץ החוצה, להאיר גם בחוץ, שידעו כולם, לפרסם את הנס שזה כאן מקום של תורה, כאן מקום של עיר השמיים, שאף אחד לא יעז להיכנס הביתה, שכל החיילים והשונאים לא יעזו להיכנס הביתה עם תאי וסוילו מה זה. וזה אני מפרסם, פרסום אני עושה, לא רק שאני שומר תורה ומצוות, אלא אני מפרסם לכל העולם. תדעו לכם, לפתח התת רויבת, אתם רוצים להישמר מזה? כי נר מצווה ותורה אור. איפה אנחנו מדליקים את הנרות חנוכה? בסדר. כן, זמן. איפה אנחנו מדליקים את נרות חנוכה? למטה מעשור. מה זה נקרא? וזה הדברים שאדם צריך להתבונן בזה, שלהגיע להדלקת נר חנוכה, לחשוב על זה. כל השנה חז"ל אומרים לנו, מאוילום לא ירדו שכינו למטה מעשור. מעולם השכינה הקדושה לא ירדה למטה מעשרה, תמיד זה למעלה. אבל נר חנוכה, וזה אנחנו צריכים לעשות לזה הכנה, וזה האחרונה שאנחנו צריכים לעשות לנר חנוכה. אנחנו זוכים, מגיע חנוכה, אז לא שאנחנו מדליקים כאן על השולחן, לא רק אנחנו מדליקים למעלה מעשרה במקום, או מדליקים כאן על הגג, מדליקים אור שזה מאיר לנו. לא, אנחנו הולכים ומאירים את האור של השם יזבח, וזה נקרא מלוא כל אורץ כבוידוי. איפה אנחנו מדליקים את זה? במקום שלמטה מעשור. מה זה נקרא מסמל במקום שלמטה מעשור? יש בחינות אצל כל אחד יודע מה שהולך אצלו, שיש לו מקומות שהוא חושב שמה זה הסתרה, שמה זה חושך, שמה הוא לא רואה את האור האמונה, שמה לא מאיר לו היהדות, שמה לא מאיר לו אור התורה, שמה לא מאיר לו אור הצדיקים. הוא חושב, אני מגיע לכזה מקום חשוך, אני נמצא ברשוס הרבים, במקום של הסטרא אחרא, אני הולך לאיזה מקום שמסתובבים שם להבדיל חילונים או בית קפה או משהו, אני נמצא בחברה לא טובה, באיזה מקום לא טוב, אף אחד לא רואה אותי, מה אני אעשה את אהבות העולם הזה, אני ירד, אני אשמור, מי רואה אותי? זה מה שמגלים לנו. תדע לך, אתה חושב שבבית קפה פלוני ואלמוני שם השכינה לא נמצא? מלוא כל אורץ כבוידו. תדע לך שהשכינה יורדת אפילו למטה מעשור. השכינה נמצאת אפילו במקום שאתה חושב שהשכינה לא נמצאת, תדע לך שהשכינה נמצאת. וזה חנוכה מלמד אותנו. חנוכה מגלה לנו שבמקום שאתה חושב שההסתרה כזאת גדולה, שאתה רואה מסייבנים, אתה רואה אנשים חכמים, יודעים 70 לשונות, יודעים את כל השפה, והם כופרים בתורה הקדושה חס ושלום. תדע לך, אתה חושב שאין להם תורה, אין להם שום דבר. תדע לך, על ידי אור התורה אתה תנצל מהם. על ידי אור התורה אתה תנצל, ואתה תראה שאפילו נר חנוכה זה למטה מעשרה. אפילו במקומות כאלה חשוכים, שאתה נמצא בבור, אתה נמצא בחשכות, אתה לא רואה את האור השם יזברך, ועוד מגיע תחילת הלילה, מתחיל משיצי סכוכבים, מתחיל לצאת כבר שקיעת החמה,
האור של האמונה לא מאיר לך. אתה חושב שאתה נמצא על הצו הייאוש הכי גדול. אתה מצב שאתה עוד מעט ואין ראש והתבוננת על מקומו ואיננו. אתה חושב שעוד מעט אתה יורד לשאול תחתית. עוד מעט אתה יש לך ירידה. עוד מעט אתה שוכח בכלל שאתה יהודי. אתה עלול כל כך לרדת. ואתה חושב, אתה לא מוצא לעצמך תקווה. תדע לך מה יציל אותך? הנר חנוכה. הנר הקטן הזה, שאין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. תסתכל על זה, תסתכל על התורה. אני לא מבין את כל התורה, אבל תדע לך שדף גמורה יציל אותך. דף גמורה זה נר מצווה ותורה אור. כל מילה בתורה זה בחינת נר, זה יאיר לך. איפה זה יאיר לך? במקום שלא ירדה השכינה שמה, במקום שאתה חושב שזה הסתרה, במקום שאתה חושך ואפלה, מקום שאתה לא רואה שום אור. והאדם עובר כאלה ניסיונות ומפילים אותו, נדבר עוד יותר, מפילים אותו מהשמיים לכל מיני ניסיונות כאלה שהוא לא ציפה להם, שהוא חושב ששם השם יתברך כבר עזב אותו כביכול, שלא משגיחים עליו ולא רואים אותו ולא מסתכלים עליו. תדע לך ששם השם יתברך מאיר לך. אתה תפתח את העיניים, תסתכל למטה מהסורת, שכל העולם יודע מעולם לא ירדה שכינה למטה מהסורת. תדע לך, יש אור כזה, שזה אור מתתיהו בניו, זה אור האמונה, זה אור השכל שמסתכל בשכל שבכל דבר. אתה תסתכל באור הזה, אז אפילו שאתה למטה מהעשרה, אפילו שנפלת לאיפה שנפלת, אפילו שעשית איזה עבירה חס ושלום וחטאת, אבית פשעת, אפילו שאבינו פשענו, חטאנו, עשינו עבוד זורק, גילוי עריות, שפיכות דמים, עשינו איזה עבירה שלא תהיה, ויתר הקדוש ברוך הוא על 3 עבירות, עבוד זורק, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. למה? כמאור שבתורה מחזירם למוטב. זה נר חנוכה. נר חנוכה זה להשכיח תורתךו. מה היוונים רצו? להשכיח מאיתנו את התורה הקדושה. הפילו אותנו, היוונים הפילו אותנו לכזה שאור תחתיס ומתחתו, לכמו שהרב מביא שהצדיק מקשר את עצמו עם אנושים נמוכים כאלה שבעשור קיטרין דמסאבוסה, תראה פי בייס בחלק שני, עשור קיטרין דמסאבוסה, זה הנקרא שאור תחתיס ומתחתו. וזה מה שרבינו אמר, שמישהו יבוא לציון שלו ויגיד 10 פרקי תהילים, שזה נקרא תיקון הכללי, הוא יוציא אותו משאור תחתיס ומתחתו. מה זה? אדם חושב, אני נמצא בשאור תחתיס, אני מחלל שבת, אני עבדתי עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, אנחנו חוטאים, פושעים, עשיתי, גנבתי, גזלתי, עשיתי כל העבירות שבעולם. אדם חושב כבר אני אבוד, אין לי שום תקווה. מה מגלים לך? תדע לך, אין שום ייאוש בעולם כלל. תדליק לך נר, תדליק לך, תזכיר לעצמך שאפילו אני למטה מהסורת, אני נמצא בשאור תחתיס ומתחתו, אני מולא חושך, לא רק חושך ממני, חושך של כל השמש, שכל הרחוב, הסתרת פנים כזאת גדולה. אני לא רואה שום תקווה, שום ישועה, אני לא מוצא לעצמי שום מרגוע לנפשי. אני רואה שאני לא הולך לי ללמוד, אני רואה שלא הולך לי בתפילה, לא הולך לי באמונה, כל היום נפילות. איפה אני נופל? אני נופל למקום שאני לא רואה את השכינה הקדושה, אני חוטא ופושע. תתחיל לצעוק מעמקי הנפש, תצעק להשם יזבח, אני נמצא למטה מהעשרה, אני נמצא בשאור תחתיס, אני נמצא בבור, אני נמצא בתאוות עולם הזה, אני נמצא בפתח חטאת רובץ, אני נמצא בידיים של הסטרא אחרא, אני נמצא בידיים של היצר הרע.
תדליק שם נר, תתחיל לבקש, תרים את העיניים שלך להשם יזבח, תגלה ששם מלוא יכול אורץ כבוידו, תמשיך עליך השגחה פרטית, תאמין שהשם יתברך גם שם נמצא, וגם שם יש לי תקווה, אפילו שעשיתי מה שעשיתי. למטה מעשרה, אני נמצא בשאול תחתית, זורקים אותי לבור חשוך, שאני לא רואה שום תקווה. תאמין שגם שם תדליק את הנר. מה זה תדליק את הנר? תחדש את עצמך בנר מצווה ותורה אור, תחדש את עצמך בעוד איזה דיבור תורה, בעוד איזה פסוק, בעוד איזה פרק תהילים, בעוד איזה פרק משניות, בעוד דף גמרא, בעוד אמונה, בעוד ביטחון, בעוד איזה מצווה ומעשים טובים. זה נקרא נר חנוכה. והנר הזה אני לא רק מדליק אצלי, אני מדליק בתוך ליבי את הניצוץ הקדוש הזה, את הנר מצווה ותורה אור, ואני מגלה אצלי שנר מצווה ותורה אור, מה זה כנר מצווה? הנר המצווה הזאתי שקיימתי, זה תורה אור, זה יאיר לי בכל הדרכים שאני אלך. כל דף גמרא, כל דיבור טוב, כל נקודת אמת שיש לבן אדם, זה מאיר לו בכל הדרכים שלו. זה שומר איתו נגד לפתח חטאת רובץ, נגד היצר הרע. אתה חושב שמי יודע מה, תתחיל לקיים מצווה, תעשה איזה מצווה, שהמצווה הזאת תאיר לך ותוציא אותך משאול תחתיס. וזה מצוות נר חנוכה. נר חנוכה בזה שאני עומד ואני מוריד את היד שלי ולוקח נר ואני מדליק למטה מעשרה, אני עוררתי בתוך ליבי, בתוך הבן אדם עצמו, שאפילו שאני נמצא למטה מעשרה, אני המשכתי לעצמי אור חדש, שהאור חדש, מה שאנחנו אומרים בתפילה, אור חדש על ציון תויר. זה אורו של משיח, אור של מתתיהו בניו. מה אני שייך למתתיהו בניו? לא, זה מתתיהו בניו הנחילו אותנו אימונה וביטחון, שאפילו חשכות כזאתי שיש לנו, גם שם תדע, אתה יכול להתקרב להשם יזבח. גם שם עשו ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה היה הנר הזה של חנוכה? נתאר לעצמנו היום בדורנו אנו, בדיוק אותו הדבר. היה בית המקדש, ומי נכנס לבית המקדש? יוונים, לא הצדיקים, לא לומדי תורה, לא אנשים התלמידי חכמים, לא אנשים יראים ושלימים, מי מושל עלינו, ולא רוצים להרוג אותנו. אומרים לנו, ניתן לכם אוכל טוב, ניתן לכם לישון טוב, ניתן לכם תענוגי עולם הזה, ניתן לכם בתי קפה, ניתן לכם כדורגל, ניתן לכם את הכל. רק תעזבו את התורה הקדושה, הכל ייתנו לכם. ואתה חושב שיש לך חיים טובים, והסטרא אחרא בוערת ומתחממת עד ידי כך שיש מקום שזה נקרא בית המקדש, ואין לנו שם שום שמן טהור, אין שם שום כהן גודל, שום פח שמן, שום אור אמת אין שם. באים לבית המקדש, הכל שקר. מי נמצא שם? יוונים, מתייוונים, גויים, נכנסים לבית המקדש. עד ידי כך מקריבים קורבנות, אז יכולה לקום אישה ולתת בעיטה לבית המקדש, כמו שמי שלומד מסכת סוכה, לולוס, עד מטה אתה מכלה מאמרים של ישראל. הבית המקדש זה מקום השפע, מי שלומד את המשנה שם בסוף סוכה, היה המקום שהיה, החלון שלה היה סגור, קט, במשנה בסוף סוכה. מה יש? הבית המקדש, כל הקורבנות, זה משפיע שפע בעולם. הסתרה כזאתי, שכאילו שזה מחל למאמרים של ישראל. באים מכניסים לך דעות, אתה נותן צדוקה?
חנוכה צריך לתת צדוקה. אתה נותן צדוקה, מה? תשמור את הכסף בשבילך. הכסף שאתה נותן צדוקה זה משפיע. הקורבנות משפיעות, זה מכלה את הכסף, אתה עושה שטויות עם הכסף שלך. תשמור את הכסף בשבילך. תכניס את זה בבנק, יעלה לך מניות ובורסה, אני יודע מה. זה מה שרוצים. ככה היוונים הכניסו. דעות, להקריב קורבנות, לתת כסף למזבח. זה מחלה, חבל על הכסף. ללמוד תורה, לשבת ללמוד בכולל, ללמוד בישיבה, לחיות חי יצר, מה פתאום? תשב, תתענג, תגנוב, תאסוף כספים, תעשה שקר, זה שתיך לרגל מן השוק, תעשה ביזנס, תעשה משא ומתן, תשכח מהתורה, להשכיחם תרוסך, מי צריך את זה? מה פתאום לשבת בישיבה, לשבת ללמוד? זה מה שהיוונים רצו. רוצים חיים טובים, ניקח בבית המקדש, נעשה שם חס ושלום להפוך את הבית המקדש למערת פריצים. זה מה שהם עשו. וזה מה שהיה הסתרה כזאת גדולה. נשאר מתתיהו ובונוב שנשארים על נקודת האמת, נשאר כמה תלמידי חכמים, כמה אנושים יראים ושלימים, והם יוצאים למלחמה והם מאירים לנו אור. תדע לך, אין לנו שום דבר, להשכיחם תרוסךו, רוצים להשכיח את כל התורה. זה דורנו אנו, בדיוק אותו הדבר. יהודים נמצאים כבר בארץ ישראל, יהודים נמצאים בירושלים עיר הקודש, יהודים נמצאים כאן על אדמת ארץ ישראל, באנו מכל ארבע קצוס תבל. ההורים שלנו באו, או סבא שלנו באו לארץ, באו למצב כזה שבארץ הקדושו, שארץ אשר עיני השם בו מראשיס אשונו עד אחריס אשונו, כאן נמשך אור השם יזברך, כאן מתגלה אור אמונה. במקום שמציון תצא תוירו דבר השם בירושלים, אז מה מתגלה כאן? חילול שבת, מתגלה כאן פריצות, מתגלה כאן תאוות עולם הזה, כאילו שארץ ישראל זה כמו פריז. וזה מה שמגלים לנו, וזה מה שההסתרה הכי גדולה מה שיש בעולם, שאנחנו יום שבת או כל המצוות המעשים טובים כמו סתם יום, שכאילו שארץ ישראל זה כמו אמריקה, כמו הודו, כמו סין, כמו מקסיקו, אני יודע כמו מה. זה החיסרון. אנחנו צריכים לדעת שבארץ ישראל, וכמו שאז היה בית המקדש והיו מסייבנים, גם היום בכל דור ודור, ואיש יעמדו שלא אחד בלבד עומד עלינו לחלוסנו, אלא בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוסנו, והקדוש ברוך הוא מצילו מיודו. אנחנו צריכים לדעת שבכל דור ודור, אם לא היה לנו את המצווה של חנוכה, אז היינו נאבדים. והמצוות חנוכה הזאת מציל אותנו מהמסייבנים. יש בכל דור ודור אנושים כאלה שמסייבנים, וזה מה שמעבירים אותנו על הדעת. והעיקר המסייבנים זה היצר אור המכניס לבן אדם עצמו. אנחנו בתוכנו הדעות הכוזביות, הדעות הרעות, שמכניסים לנו תענוג גאול. מה זה? מכניסים לנו שהיצר אור מכניס לנו להשכיח את התורה הקדושה מאיתנו. שאדם, איך זה משכיחים את התורה הקדושה מאיתנו? היצר אור מכניס לבן אדם ייאוש, שכאילו אני לא ראוי ללמוד, לי אין חשק ללמוד, אני לא יכול ללמוד, אין לי התעוררות בלימוד. ומילא כל הישיבה וכל הדף גמרא וכל הסט ש"ס, זה לא בשבילי, תן לי מנוחה. זה נקרא המסנב, היצר אור מכניס לבן אדם, בדיוק כמו שאז להשכיחם תרוסךו. אז היה להשכיחם תרוסךו, שאמרו להם ללמוד חוכמת יוונית, זה היום בציור בדיוק אותו הדבר. וזה מה שאנחנו צריכים, להדליק את הנר חנוכה. ועל ידי שאנחנו מדליקים נר חנוכה, אנחנו מעוררים בקרבנו שאפילו אנחנו נמצאים למטה מהסור, אפילו שאנחנו נמצאים בחשיכה, אפילו שאנחנו נמצאים בחושך,
בלילה, שאוי לו מה זה, בלילה בואי סירמוס כל חיוס יוער, כמו שאנחנו אומרים בבורכי נפשי, בלילה אומרים בסוג שמה, שאוי לו מה זה דומה, ותשת חושב ויהי לילה בואי סירמוס כל חיוס יוער, כמו שבלילה מה מתחולל בזה? חיות רעות, חיות טורפות יוצאות בלילה, אוי לו מה זה דומה ללילו, ככה חז"ל אומרים. ובלילה הזה שבו סירמוס כל חיוס יוער, שבלילה הזאת יוצאים חיות רעות, יוצאים השקפות, ההפך האמונה, ההפך הביטחון, ההסתרה גדולה, וההסתרה גדולה זה בקרבנו, לא שראובן שמעון, ההסתרה הגדולה זה גם בקרבנו, אבל אנחנו צריכים להדליק את הנר חנוכה, לגלות לנו שאפילו אנחנו נמצאים בבוא תירמוס כל חיוס יוער, אפילו שאנחנו בלילה, אפילו שלא רק אנחנו סתם נמצאים בלילה, ואנחנו למטה מהסורת, אנחנו במקומות חשוך, למטה, סמוך לקרקע, אנחנו לא יכולים לצאת, אנחנו לא יכולים להרים את הראש שלנו, אבל מה אומרים לנו? תדע לך, תדליק נר חנוכה, זה יציל אותך, זה יעלה אותך, זה ירומם אותך, זה אין לנו רשות להשתמש בהם. תראה ממרחק אור קטן, נר קטן, לא צריך מדורה, זה מאוד טוב. ריבוי אור שאתה חושב שברגע אחד תתפוץ ותתעורר, לא צריך את זה. נר קטן, נר קטן, תסתכל על הנר הזה, זה הנר שיציל אותך, זה הנר שיעיר לך בעולם הזה ובעולם הבא, כי נר מצווה ותורה אור. וזה אדם יודע שאפילו אני למטה מעשרה, אני לא רואה אור, אני לא רואה שום דבר, אבל יש אור כזה, שזה אור חודש על ציון תויר, וזה מה שאנחנו מתפללים, ונזכה חולנו במאיר אלוהינו, שנזכה לאור הזה, שזה אור של חנוכה. אני רוצה רק להוסיף עוד מילה, במדרש תלפיוס, אם שמעתם, יש ספר מדרש תלפיוס, כתוב שמה, משיח זה אויסיוס, מדליקים 8 ימי חנוכה. מה זה? חנוכה זה אור כזה, שהאור הגונוז, שהמשיח יגלה לנו את האור הזה. שהפשט הוא, האור של חנוכה זה חינוך, זה האור כזאתי, שמתי שהמשיח יבוא יתגלה הדס, כמים למה לאורץ דיו, כמים למים מכסים, יתגלה אור כזה בעולם, שכל אחד יראה את האור האמונה, את האור הביטחון, את האור השם יזבח מלוא יכול אורץ כבוידו, יתגלה כבוד שמיים בעולם. זה האור של חנוכה מאיר. בשעה הזאת שיהודי מדליק נר חנוכה, מתגלה לו האור הזה, האור הגנוז הזה, האור שזה יורד אפילו למטה מעשרה. זה במקומות מכוסים כאלה, שאפילו בעולם הזה, שהעולם הזה דומה ללילה, ובלילה נרמסים כל חיות יער, אבל על ידי שאני מדליק את הנר הזה, והנר הזה אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו, והתורה הקדושה תאיר לנו, בזה אנחנו נזכה בעזרת השם לאור חודש על ציון תויר, ונזכה במאירו לאוירו, שהשם יזבח יזכה אותנו.